היי, קוראים לי מרינה, ובסרטון הזה אני אדריך אתכם איך להשתמש במפיצי הריח של ויקטור אסנס. הכירו את המפיץ הריח המתקדם דגם אלגנט שמתאים לחללים עד כ-150 מטר. המכשיר פועל בצורה חשמלית על ידי מערכת אידוי ריח מקצועית. תחילה פותחים את המכשיר ומוודאים שהוא מחובר לחשמל. נלחץ על לחצן הסט ותראו שהמספרים התחילו להבהב. בעזרת הכפתורי up and down תכוונו את השער לשעה הנוכחית. תלחצו פעם נוספת על הסט ותוכלו לכוון גם את הדקות. נלחץ פעם נוספת על לחצן הסט כדי לקבע את השעון. מיד לאחר מכן נלחץ על לחצן המוד ונראה שאנחנו במצב Event On ונכוון את שעת ההתחלה של עבודת המכשיר. לדוגמה, אם נרצה שהמכשיר יתחיל לעבוד בשעה 8 בבוקר, נכוון את המכשיר לשעה 8:00. לאחר מכן נכוון את שעת הסיום של עבודת המכשיר. נלחץ שוב פעם על לחצן הסט ונכוון את השעה הרצויה לסיום. לדוגמה, אם נרצה שהמכשיר יפסיק לעבוד בשעה 8 בערב, נכוון את השעון לשעה 20:00. נלחץ על לחצן המוד ונגיע לצג של Sense Work, שזה כמות השניות שהמכשיר יפיץ את השמן, ולאחר מכן נכוון את זמן העבודה שלו. אנחנו ממליצים לכוון בין 30 ל-45 שניות. כדי להגיע למסך ה-Sense Pause, נלחץ שוב על לחצן המוד. אחרי שנסיים לכוון את השניות, נלחץ שוב פעם על לחצן המוד כדי לשמור את השינויים. נשים לב שיש לנו 5 תוכניות במכשיר בהפעלה ראשונית. נצטרך לכוון את כל 5 התוכניות, ולאחר מכן לבחור את התוכנית שתרצו, ובלחיצה על מוד נחזור לצג הראשי. ברגע שסיימנו להגדיר את המכשיר, נעבור למילוי הבקבוק וסגירת המכשיר. אנחנו ממליצים להשתמש בשמנים שלנו, וחשוב לזכור לא לערבב אותם עם מים. עכשיו אתם יכולים ליהנות מריח נעים בחלל שלכם.